אנחנו רוצים להגיד שבוע טוב לרב ניר מנוסי, מחבר ספרי חסידות ומלמד חסידות. שלום הרב. שבוע טוב. מה נשמע? ברוך השם. אנחנו מדברים היום על פרשת יתרו. אנחנו מגיעים למתן תורה, רגע מיוחד ומכונן ונרגש בהיסטוריה של העם שלנו. ואחד הדברים הכי מפורסמים שקורים שם זה שממש לפני מעמד הר סיני, יש ביטוי מיוחד, כתוב ויחן שם ישראל נגד ההר, ושואלים למה כתוב ויחן ולא ויחנו, אבל התשובה המפורסמת, רש"י אומר אותה, והיינו כאיש אחד בלב אחד. באותו רגע מול התורה, משהו מאוד אידילי ואוטופי, היינו איש אחד בלב אחד, בלי מחלוקות. מיד אחרי זה, אבל רש"י מוסיף דבר פחות נחמד, אבל יותר מוכר, הוא אומר, אבל כל שאר החניות, כל שאר העצירות שלנו במדבר, זה היה בתרעומות ומחלוקת. שזה מה שאנחנו מכירים, זה בעצם עד היום. אני אדבר על זה, ואנחנו, גם היום אני רוצה שנגיד על זה משהו. מה עושים עם כל המחלוקות בינינו, וכל התרעומות, גם כקבוצות, אבל גם ברמה האישית, תוך המשפחה, עם החברים, כל הריבים, כל המחלוקות. יש משהו בפרשה, יש סוד גדול בעצם, שהיא נותנת לנו, שמופיע מיד כמה פסוקים אחרי, המצב הזה שכתוב, שהיינו כאיש אחד ולב אחד, אבל בעצם זה נגמר באותו רגע, וכל התחנות אחרי זה חזרו לנו כל המחלוקות. אז הסוד נמצא במילה, שכולנו מכירים אותה, שהיא נקראת עם סגולה. הביטוי המוזר הזה סגולה, מה זה אומר? זה מופיע בעצם כאן פעם ראשונה, ממש בתחילת הפרשה, כתוב, אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כן? וזה בעצם, אחרי זה מופיע כמה פעמים בחומש דברים, אז בעצם ברוב התורה זה בעצם זה הפעם, ההופעה העיקרית הראשונה. השאלה שלה, מה זה אומר? מה זה המילה הזאת סגולה? אז אנחנו מכירים שזה בעצם משהו כמו תכונה מאוד ייחודית, כן? כמו תכונה סגולית. ורש"י אומר על זה שזה אוצר חביב, משהו שהקדוש ברוך הוא מייחד שומר לו. ויש פירוש שאומר שזה התכונה שמאפשרת לנו להסתגל לכל מצב. ככה הצלחנו לעבור כל כך בגלויות וארצות ולהחזיק מעמד. אבל יש עוד תשובה, נורא עמוקה ומעניינת, שהיא באה מהקבלה. התשובה הזאת אומרת שהמילה סגולה קשורה למילה סגול. לא הצבע סגול, אלא הניקוד סגול. יש קשר בין הניקוד, הצורה של הניקוד סגול, לבין התכונה הזאת סגולה, שהיא איזשהו סוד יהודי נקרא לזה, סוד של עם ישראל, שהוא בעצם בעצם גם התשובה איך להתמודד ולהסתדר עם כל המחלקות שיש לנו. אז מה זה סגול? סגול זה צורה פשוטה של שלוש נקודות, שיש נקודה מימין, נקודה משמאל, ואז יש עוד נקודה באמצע, אבל למטה יותר. ואפשר להגיד שבעצם הציור הקטנטן והפשוט הזה, שהוא בעצם מין משולש, או קודקודים שמשולש, הוא התמצית של כל תורת הקבלה, נמצא בניקוד הזה. למה? בגלל שהמבנה הכי בסיסי בקבלה, שזה המבנה של הספירות, שזה משהו מאוד עמוק וסודי כזה, על איך בעצם כל התורה וכל העולם בנויים, הוא בנוי על מין תנועה כזאת, מין דינמיקה, אחרי זה פילוסופים קראו לזה דיאלקטיקה, תנועה שהולכת ימין, שמאל, שני הפכים, שהם גם נמצאים יותר למעלה, כל אחד מושך לאיזה שמיים אחרים נקרא לזה, ואז יש נקודה אמצעית שהיא מחברת אותם ויורדת למטה יותר. ואפשר להגיד שעם סגולה זה אומר שהסגולה, האוצר שלנו, הצוד שלנו, זה שאנחנו יודעים באיזשהו אופן לחיות את התנועה הזאת. לדעת לנוע לצד אחד ימינה ולנוע לצד אחד שמאלה ולחבר אותם. אז אמרנו שזה המבנה הכי בסיסי בקבלה, אז יש לזה כל מיני שלישיות כאלה שמופיעות בקבלה. אז אחד, הראשון, זה נקרא חוכמה בינה דעת, ראשי תיבות חב"ד, כולם מכירים את תנועת חב"ד, אבל זה מתחיל בעצם מהשלושה עניינים האלה, חוכמה בינה דעת. אבל העיקרי, שזה מה שאני רוצה שאני מתמקד רגע, זה אחד השמות של זה, זה נקרא חסד, דין ורחמים. חסד דין ורחמי, או שתבות חדר, זה משהו שחודר ונכנס עמוק לתוך הלב, זה משהו שהדינמיקה הבסיסית, התנועה הבסיסית של הלב, צריכה להיות חסד דין רחמים. ובעצם, מה שיש לנו כאן זה דבר שכל אחד, כל הזמן, צריך לתרגל אותו, וכל פעם שיש לו מחלוקת עם מישהו. אם זה ריב בתוך המשפחה, אם זה ריב עם החבר, עם ההורה, עם הילד, עם מישהו יריב פוליטי, מה שזה לא יהיה. התנועה צריכה להיות, קודם כל, חסד. חסד זה הנקודה הראשונה של הסגול, הנקודה הימנית. חסד זה אומר, אני קודם כל, לא משנה מה אני חושב עליו, לא משנה כמה הוא שונה ממני, אני חייב לבוא על כל אדם באיזושהי עמדה בסיסית של אהבה, של פתיחות, של הקשבה, של לימוד זכות. אפילו אם אני חולק עליו מכל וכל, אין כאן דבר מכל וכל. עם כל בן אדם יש איזושהי נקודה של אמפתיה, ונקודה של משהו טוב שאפשר למצוא בו,
רבי נחמן דיבר על זה המון, למצוא אפילו באנשים הכי רעים בעיניי, למצוא בהם את הנקודות הטובות, ללמד עליהם זכות. וזה הדבר הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם קודם כל בחסד, עולם חסד ייבנה, וככה תמיד, התנועה הראשונה, ההתכווננות הראשונה, עם כל אדם שהוא שונה ממני, זה קודם כל להסתכל על עין טובה, עין של חסד. אחרי זה, זה לא מספיק, כי אהבה היא עיוורת, אהבה היא מסוכנת, אם אני רק אהיה בחסד לכולם כל היום, א', לא יהיה לי שום דעה על שום דבר, ובאמת אני יכול, זה ממש מסוכן יכול להיות, אני יכול להימחק, יכולים לנצל אותי, יכולים לפגוע בי, אז אחרי שהנחנו, שמנו את הדבר הזה שנקרא חסד, צריך להוסיף את הבחינה, זאת אומרת השנייה מנוגדת, דין. דין זה משהו שהוא עושה איזה שיפוט, מטיב איזה גבול, תופס מרחק, לא מזדהה, משהו מפוקח, משהו שיודע להסתכל ולהגיד אוקיי, אבל זה אני לא מסכים לזה, אני חושב שזה לא נכון. וזה לא משהו רע, אבל זה משהו שהוא פשוט, הוא לא ישר מזדהה, אלא הוא תופס צעד אחורה, והוא מזהה מה קורה כאן, מי נגד מי, אם זה נכון, אם זה לא נכון, אולי לא כרגע, אולי לא צריך רק לאהוב כל היום, אולי צריך גם, בוודאי בחינוך ילדים זה חשוב, שיהיה גם דין, משמעת, גבולות. אבל זה גם לא נגמר בזה. אפשר להגיד, אוקיי, אז מספיק, אז יהיה צעירה, אז בוא נהיה עם צרויה, כן, או משהו כזה, כן? Mm-hmm. אפשר להיות רק השתי נקודות האלה, אבל לא, אנחנו קוראים עם סגולה, בגלל שאחרי שיש את העין של החסד, ויש את העין של הדין והשיפוט, אז צריך להיות משהו שלישי שנקרא רחמים. רחמים זה בעצם להגיד, אני רואה את המגרעות, אני רואה את הדברים הלא טובים, אני לא עיוור, אני לא מאוהב, אני לא אוהב כל אחד בלי תנאי, אני רואה את כל הדברים הלא טובים, ובכל זאת אני נותן עוד צ'אנס. וזה נקרא לרחם. לא לרחם במובן מתנשא, אלא לרחם בצורה אמיתית. compassion, כן? משהו שהוא אומר, למרות דברים לא טובים, למרות דברים שאני לא אוהב, למרות דברים שאני לא מסכים, אני מוכן לעשות איזה צעד לקראתך, לנוע קצת חזרה בעצם לכיוון של החסד. ואז זה הנקודה השלישית, שהיא בעצם גם הכי יורדת למטה, כי היא בעצם הכי פרקטית בסוף. היא הכי מאפשרת לנו, עם כל המחלקות שלנו, להתקדם ולנסות להתאחד ולהתחבר. אז זה בעצם השיעור שיש לנו. אנחנו, היה לנו איזה רגע מיוחד בהיסטוריה, לפני מעמד הר סיני, למרגלות הר סיני, שהיינו איש אחד בלב אחד, מיד זה הלך לאיבוד, אבל קיבלנו את הכינוי המיוחד הזה, עם סגולה, שכמו שאמרתי, זה פירוש חזק עמוק מהקבלה, איך בעצם לנסות לשחזר את אותה אחדות מיוחדת שהייתה, וזה באמת לא בבום, זה בתעדים, זה חסד, דין, רחמים, וכל פעם, כל פעם, כל פעם מחדש, לתרגל ולעשות את התנועה הזאת עם אנשים שיש לנו מחלוקות איתם. וואו. אז ממש שנזכה לזה, זה קודם כל כמובן גם שיעור לעצמי, לכולנו, כן, ברמה האישית והפרקטית, ברור. הרב ניר מנוסי, ישר כוח ותודה רבה על הדברים. מי שמעוניין לשמוע עוד קצת מהרב ניר מנוסי, אתם מוזמנים לחפש אותו בגוגל ולהצטרף אל קבוצות הוואטסאפ ולקחת חלק בדבר הזה המאוד יומיומי ופרקטי ועכשווי ובגובה העיניים. תודה רבה. בשמחה רבה, שבוע טוב. שבוע טוב.